היי, שלום לכולם וברוכים הבאים, מה שלומכם? היום אני מכין מקלות חציל לקרנצ'ים מטוגנים, מתכון יוצא מן הכלל שכולכם תאהבו אותו, בואו מיד נצא לדרך. אוקיי, דבר ראשון, יש לי פה שני חצילים, קטמתי להם את הראש, אני פשוט מקלף אותם. אני מאוד גאה בחצילים האלה, חצילים מהגינה. כאמור אני מקלף אותם, פשוט הבדל של שמיים וארץ בין חצילים מהגינה, אתה ממש חש את הטריות שלהם בין חצילים שקונים מהסופר. טוב, אני מראה על אחד, אותו דבר נעשה אחר כך עם השני. אני חותך אותו על הצד, פרוסות בערך בעובי של סנטימטר נגיד. כמו שאנחנו עושים עם תפוחי אדמה כשאנחנו רוצים להכין צ'יפס. עכשיו אני לוקח פרוסה כזאת ושוב סנטימטר בערך, סנטימטר וחצי, צורה של מקל. אוקיי, את כל אלה אני מניח בקערה. אחר שסיימתי להכין את כל מקלות החצילים, משאיר אותם רגע בצד, לוקח כלי ואני שובר לתוכו שלוש ביצים. מרבה פנימה כף קדושה קורנפלור, ומרבה ביחד עד שזה מתמזג. מזג ואין גושים כמובן. מקווה שהכמות הזאת של הביצים קורנפלור תספיק כמות של החצילים שיש לי, מקסימום נכין עוד. אומרים שזה מתערבב. אני לוקח קערה נוספת, אני שופך לתוכה פירורי לחם, מה שיש לכם בבית, בערך כוס. מוסיפים מלח. בערך שליש כפית. פלפל שחור. לפי דרגת החריפות שאתם אוהבים, לא אוהב הרבה חריף. ופפריקה מתוקה, בערך חצי כפית. הוספתי גם שמינית כפית פלפל אנגלי, ואני מגרד פנימה גם שן שום אחת. אם אין לכם שום חי, אז אפשר לשים שום גבישי, אפילו עדיף, תערבב יותר טוב בתערובת הזאת. אז זה קצת ירטיב לי אותה. נערבב. בעצם הכל
הכל מוכן, צריך עכשיו רק לחמם שמן. אוקיי, כעת אני מחמם שמן בערך בגובה של חצי סנטימטר. אם יש לכם עודף שמן, אתם יכולים לעשות את זה גם בשמן מלא. החימום הוא על להבה בינונית נמוכה עד נמוכה. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים שהמקל החציל יתבשל גם מבפנים. תכינו לכם גם צלחת או קערה בשביל להוציא את המוכנים, וגם מלקחיים. אוקיי, נראה לי שהשמן כבר חם. אני לוקח מקל אחד, תובל אותו עם יד אחת בביצה, מנער טיפה ותובל אותו בקערה עם הפירורי לחם כל הצדדים, ומכניס את השמן. ככה אני אעשה עם כולם. אתם יכולים לעשות כמה ביחד אם בא לכם, יכול להיות שזה יצליח לכם. אנחנו מתגלים מספר דקות מכל צד עד שזה מקבל צבע יפה. מדי פעם צריך לשטוף את היד, אבל תעבדו רק עם יד אחת. טוב, אנחנו מתקדמים כאן לאט לאט. הורדתי את הלהבה כי אני רואה נכרחים מהר מדי, הלהבה בינונית נמוכה, אז ממש תעבדו על להבה נמוכה. אתם רואים, הם ממש נהיים כמו צ'יפסים, ואני לאט לאט נותן לכל אחד את הכבוד שלו ואת הזמן שלו. וכאן אתם יכולים לראות כבר את אלה שהם מוכנים. רוצה להראות לכם איך זה נראה מבפנים. זה קרנצ'י, חבל על הזמן מבחוץ, ורח והסיסי מבפנים, פשוט יוצא מן הכלל. אתם יכולים לשים תוך כדי מנשנש ועוד חם, יכולים לשים קצת פחות מלח ממה ששמתי. נראה לי שאמרתי שליש כפית, אפשר גם רבע כפית כי זה קצת מלוח לטעמי, אבל מעבר לזה זה פשוט נפלא, קרנצ'י ועסיסי. אני אמשיך לי פה, המתכון יהיה בתחתית הסרטון, אנחנו נשתמע במתכונים הבאים. רוצו להכין מקלות צ'יפס מחציל, אחלה מתכון. עוד שני דברים ששכחתי להגיד, לא להשתמש בנייר סופג, כי הנייר סופג פשוט יגרום להם להיות מושים כאלה ורטובים. ודבר נוסף, לגבי תכינו כמות כזאת שאתם אוכלים בארוחה אחת, כי אם תשמרו אותם במקרר ותחממו שוב הם יאבדו את הקרנצ'יות. אולי תנסו להכניס אותם שוב לתנור, אני לא יודע, אבל לא במיקרו. אז לשיקול דעתכם. ביי ביי.